פעם חשבנו שהארנונה גבוהה שמורה רק לערים מרכזיות, בגוש דן וכאלה. מסתבר שלא, ומחאת הארנונה גולשת גם לפריפריה, וגם שם מסתבר, המחירים מרקיעים שחקים. כן, ליתר דיוק בקריית גת, שאי אפשר להגיד לזה שזה במרכז הארץ, והתושבים שם נהנים משירותים שהם, אתה יודע, שתושבי מרכז הארץ נהנים מהם. שלום שרון תמיר. בוקר טוב לכם. אתה מוביל מחאת הארנונה הגבוהה בקריית גת, או ליתר דיוק בקרמי גת, שזה שכונה מאוד גדולה וחדשה בקריית גת. אז מה בעצם הבעיה בארנונה שאתם משלמים? אז קודם כל אני אחד מהמובילים, והבעיה, כמו שציינתם אותה לפני רגע, זה שהמון המון תושבים, תושבי המרכז, שעברו לשכונה החדשה בקרמי גת, שצמודה לעיר קריית גת, עברו לשם מהסיבה הפשוטה שהם רצו להוזיל עלויות. עלויות של קניית דירה, עלויות של השכרת דירה, ולבסוף הגיע אליהם חשבון הארנונה, בפעם הראשונה, כמו שציינתי, זאת שכונה חדשה. לא היה אפשרות לבדוק לפני כן מה היו העלויות. וברגע שהגיעו העלויות החדשות, חשבון הארנונה, הם גילו שהם עתידים לשלם מחירים של 1,500 שקלים לדירת 4 חדרים, כ-1,700 שקלים לדירה של 5 חדרים. זה מגיע עד למחירים של 2,200 שקלים לפנטהאוז. שזה כמובן לא פרופורציונלי לחלוטין. לא פרופורציונלי. של כרמי גת וקריית גת, אתם בטח פונים לעירייה ושואלים למה? התנענו את המחאה הזאת לפני כחודשיים, והדבר הראשון שעשינו, כמו תושבים ממושמעים, זה שפנינו לראש העיר, שאכן קיבל אותנו לשיחה אצלו, והסביר לנו בעצם, השיחה התמקדה בכמה זה קשה וכמה זה יהיה קשה לבוא ולהוריד את הארנונה לאחר שהמחיר למטר התקבע בשכונה. על איזה מחירים אנחנו מדברים? תן לנו טווח מחירים. המחירי הארנונה, כפי שציינתי, זה כ-1,500 שקלים לדירת 4 חדרים, 1,700 שקלים לדירת 5 חדרים. אנחנו לא מדברים על דירות. מחיר לחודשיים, כן? מחיר לחודשיים, כן. המחיר, אגב, נובע משני דברים. למה אנחנו כל כך שונים מהעיר הוותיקה בקריית גת, ששם מעולם לא שמענו. אגב, מה העלות שם, אתה יודע? המחירים הם כ-40-50% יותר זולים משכונת כרמי גת. השינוי, אגב, נובע משני דברים. א', תעריף למטר יותר גבוה. מה, מנצלים את זה שאתם שכונה חדשה, שכאילו אמורה להיות שכונה לאנשים יותר עמידים, וזה אומרים מהם אפשר לקחת ומאלה שגרים בקריית גת הוותיקה, לא? אני לא יודע מה היו השיקולים של העירייה, מעולם לא נכנסנו לזה, אנחנו יודעים מה אנחנו רוצים ומה אנחנו מבקשים, אבל כפי שציינתי, גם המחירים למטר גבוהים יותר, וגם הבנייה החדשה בקרמי גת, שזה בנייה עתירת שטחים משותפים, יוצא בעצם שאנחנו על שטח של החדר השפעה שלנו, משלמים כמו על הסלון שלנו, אותו תעריף למטר. אוקיי, אבל יכול להיות שיש מי שיגיד, וזאת שכונה חדשה יותר, התשתיות הרבה יותר חדשות, בטח מטפחים יותר, הגיוני שתשלמו יותר ארנונה. אז ראשית, השכונה היא עדיין בבנייה. אין שום מרכז מסחרי אחד, אין שום מקום לקניות, אנחנו צריכים ללכת לעיר הוותיקה. הפארקים בפיתוח, הרחובות בפיתוח, המדרכות בפיתוח, אנחנו חיים באתר בנייה. אתם משלמים ארנונה לתושבים אחרים? תגיד, אתם חברתם גם למחאות ארנונה אחרות בערים נוספות בישראל? למען האמת כן. לפני שהתחלנו את המחאה הזאת, יצרנו קשר עם נציגים במחאת הארנונה בראש העין, התייעצנו איתם, כי בתחילה חשבנו שיש דרך מסוימת לעשות את זה, ולאחר מכן הם נתנו לנו טיפים שעבדו אצלהם, ובעצם המחאה שמה. שם הם הצליחו להוריד ארנונה בככה וככה אחוזים, ובעצם התייעצנו איתם, כי להם יש יותר ניסיון מאיתנו, וזה באמת עוזר. אוקיי. אוקיי, טוב. אז התחושה, אם מסכמים את זה, שאתה מרגיש שכן, יש פה איזשהו ניצול, שאתם באתם באיזשהו ריק, לא היה מחיר ארנונה, ואפשר היה לקבוע מחיר כמעט אוטומטי. התושבים בהחלט הופתעו, אבל מה שאותי מדהים זה שבעצם ההירתמות של התושבים למחאה, עם התליית שלטים וכל מה שמוזרים לנו, מובילה המחאה, היא פשוט מדהימה. טוב, אנחנו נשמחו לשלם פחות תמיד, וזה תמיד הירתמות. כן, אבל רק דיברנו על אדישות של ציבור, אז לא תמיד הוא אדיש. טוב, תודה. תודה רבה. תודה לכם.